ערב טוב. כשסיימתי את העבודה, המליצה בסוף להקים את מפקדת העומק, ואישרנו את הייעוד של המפקדה ואת התפקידים שלה אצל שר הביטחון. לרמטכ"ל בני גנץ היה די ברור שמפקד העומק שהוא רוצה הוא מפקדו לשעבר, ב-98 שי אביטל. ויום או יומיים אחרי שבני הודיע לו על המינוי נפגשנו. אני הייתי משוכנע שאתה, גל, תביא למפקדה הזאת את היכולות שלך, את יכולת החשיבה, יכולת התכנון ובעיקר את יכולת הביצוע. וראינו את יכולת החשיבה, התכנון והביצוע במשך 3 שנים האלה במפקדת העומק. מי שמכיר אותך לא צריך חוות דעת של שופטים מלומדים על תקופת מלחמת לבנון השנייה. אני חושב שהאופן שבו פיקדת על המפקדה במקצועיות, בנחישות, בא לידי ביטוי בעשור האחרון או ב9 שנים האחרונות מאז. אני חושב שאתה, גל, יכול להיות גאה גם על הפיקוד, על האוגדה לפני 9 שנים וגם על התפקיד הזה, ואתה אחד מהאנשים המרכזיים שתושבי הצפון חווים להם את התקופה שיש מאז מלחמת לבנון השנייה. אני חושב שאחרי שהאבק שקע ולמדנו טוב יותר את האופן שבו הפעלנו את הכוח והאופן שבו אוגדה 91 תפקדה אחרי שנרגענו מההיסטריה הציבורית ובחינה מקצועית, אנחנו לא צריכים חוות דעת של שופטים. אנחנו מכירים מקרוב ומוקירים מאוד את מה שעשית אז כמפקד אוגדה במשך הלחימה ועל מה שעשית ב3 שנים האחרונות. וזה לא היה מובן מאליו שתקבל עליך את התפקיד ותחזור, אבל זה אתה. אני חושב שאתה מופת, אתה פטריוט ישראלי, והמפגש הזה זו הזדמנות צנועה להביע הערכה גדולה ותודה.